הגמרא אומרת שמשנכנס אדר מרבים בשמחה. ולמעשה זה פסוק. והחודש אשר נהפך להם יגון לשמחה ונאבל יום טוב. חודש שלם שנהפך להם יגון לשמחה. וזה ביצועיב, לא אומרים את החנון כל חודש אדר. השאלה, האם גם אדר ראשון ובכלל מרבים בשמחה או לא? הרב אוזנר, זכרונו לברכה, הראה לתשובת חתם סופר. חלק ראש המשפט, סימן חף, הוא כותב את התאריך של התשובה, א' דרוש חודש אדר ראשון, חודש שמרבים בו בשמחה. חתם סופר פסק, שגם באדר ראשון מרבים בשמחה, ואני מבקש להעיר, בתוספות, בסרט מגילה דפי עמוד ב', כתוב על מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. כותבים התוספות, לא שממעטים בשמחה, אלא שאין שמחים בו כלל. אז הוא עדים מי שנכנס אב מרבים בשמחה, זה לא רק שמרבים בשמחה, אלא שלא עצובים בכלל. מה העניינה של השמחה? השמחה מבטאת שלימות. כשהאדם הוא מושלם, כשמצבו הוא מושלם, הוא שמח. הרב מבריס שאל פעם, ילדים השתובבו, שאל למה ילדים הם שמחים? ענו לו בגלל שאין להם שכל להיות עצובים. הוא לא קיבל את התשובה הזאת, הוא אמר שילדים קרובים לטבע, הם מושלמים מבחינת הילדות שלהם, אז הם שמחים. כמו שאדם מתבגר, חסר לו יותר, יותר ויותר עצוב. הגמרא אומרת, מסרת מועד קטן, דף תתוו, אבל אסור בהקרבת קורבנותיו. לאבל אסור לשלוח קורבנות. למה? משום שהקורבנות קוראים בשם שלמים, בשעה שהוא שלם ולא בשעה שהוא חסר. רואים את ההגדרה של האבילות. אבילות היא חסר. ואת הקורבן צריכים לשלוח כששלמים, כשלא חסר. זה העניין של אבילות קורבן את המקדש. החסר שאנחנו מרגישים. הגמרא אומרת כל השורי בלא אישה, שורי בלא שמחה. למה? משום שהשלמות של האדם באה לידי ביטוי כשהוא נושא אישה. זכר ונקב אברהם ויקרא שמם אדם. כל מה שהוא לא נשוי, הוא לא שלם. אם הוא לא שלם, אין שמחה. השמחה באה כשהוא מגיע לשלמות שלו. לכן אומרת הגמרא מסרת שבת, שרבה, לפני שהפותח את השיעור, הוא היה פותח קודם בדברי בדיחות. הוא בתחו רבנן, ואחר כך הוא היה אומר את השיעור. למה הוא היה צריך שיבואו קודם לשמחה? אמר רבי השם טוב הקדוש, שזה היה להעלות אותם למוחין דגדלות. מה זה מוחין דגדלות? השמחה מרחיבה את האופקים. אני רוצה לשאול, באופן אובייקטיבי, מתי קל לאדם יותר לתת צדקה?
האם בשעה שהוא מחתן ילד, ואז חוץ מהחובות שהוא לקח על עצמו, צריך הערב לשלם לאולם ולצלם ולפרחים ולתזמורת, בא אליו עדיין לבקש לנו כסף לצדקה. כעת יש לו חור בכיס. או בשעה שהוא נפטר ההורה האחרון שלו, ברוך השם הוא ירש את הכל. כל חשבון הבנק שלו. מתי קל לו יותר באופן אובייקטיבי לתת צדקה. ואיננו הרות. אתה מגיע אליו בזמן הלוויה, הוא אומר לך לא כעת. כעת הוא תרוד. אתה מגיע אליו בשמחה, הוא שולף שטר. למה? כי בשמחה האדם מתרחב. בעצב האדם מתכנס. הקדוש ברוך הוא נתן את זה ביטוי גם חיצוני. כשאדם מחייך הוא מרחיב את הפנים. כשאדם נעצב הוא מצמצם אותם. טוב. עמדתי פעם בתור אל חיים מוויז'ניץ. זכר צדיק לברכה. זה היה בשנותיו האחרונות, הכניסו אליו חבורות חבורות, כדי שלא יימשך זמן. עמד אחד לפני הרבה ובכה על המצב שלו, זה היה מחמיר. אדם מבוגר, צפוי לניתוח ראש מסובך. פתאום אני רואה באמצע דיבורים. פונה הרבה איזה שאחריו, ומספר לו איזה בדיחה. כולם צוחקים, חוזר אל הזה שלפניו. היה נראה לי מוזר. באמצע קבלת הקהל, באמצע שמיעה של הבכי של היהודי הזה, מצא זמן לספר בדיחה. אחר כך ראיתי, מסופר שרבי דוד מלילוב בא פעם לחוזה מלובלין, וביקש רחמים על אני אחד, אני מרות שיש לו, צרות גדולות, בכה, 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 החוזה מלובלין הפסיק אותו. אם תחתיר בי עצבות, אני לא יוכל לעזור לו. כדי לעזור לו צריכים להיות שמחים. מסופר בסדר פאר יצחק, שרבי יצחק הייצק מדידיצ'ויב, נכד שלו חלה. המצב נהיה קשה יותר ויותר, כל פעם באו לרבה, בקשו שיעורי רחמים, שיאמתיק את הדינים. המצב נהיה גרוע יותר ויותר ויותר, עד שפעם אחד עלה אליו נכד אחר, שואל את הרבה, נו, מה נשמע שם? אומר, ברוך השם, הוא יצא מחל סכנה. כי צריך רק שהרבה יפעל, שהוא יתרפא לגמרי. הרבה עמד, התפלל, מה התברר? בשעה שהוא אמר שהוא יצא מחל סכנה, הוא היה במצב הכי גרוע, הוא כבר בית ההכרה. הרופאים התייעשו מהחיים שלו. אבל הרבה הצליח לחלץ אותו מזה, ברגע שהרבה נהיה בשמחה. ברגע שהוא אמר לרבה שיצא מחל סכנה. אמר הרבה, אתם צריכים ללמוד חסידות מהנכד הזה. צריכים להיות בשמחה, רק אז אפשר לעזור. אז אפשר להשפיע, אז אפשר לעורר רחמים. טוב, נסכם. יש איגרת הדרכה של רבי אהרון הגדול מקרלין. יש שם משפט אחד, אני אצטט חצי מהמשפט. עצבות היא לא עבירה. אבל למה שעצות עלולה להביא את האדם, אף עבירה לא יכולה להביא את האדם. העצות פשוט הורסת את האדם. הוא לא אדם כשהוא עצב. וכשהוא שמח, הוא נהיה אדם. יכול לפעול. נשאלתי שאלה. חודש אדר הוא זמן של שמחה. אבל הוא לא הזמן היחיד של שמחה. יש לנו חג שלם שהוא זמן שמחתנו. סוכות.
סוכות, שמחת תורה. מה בין שמחת סוכות לשמחת אדם? זה שני מועדים של שמחה. מה ההבדל ביניהם? יש ביניהם הבדל עצום ורב. ונפתח. ההלכה אומרת, גמרא מסכת מועד קטן, דף ח', אין נושאים נשים במועד. כל המועד אסור לשאת אישה. למה? כי כתוב ושמחת בחגיך ולא באשתך. יותר ממוקד, גם לא שמחים בחג. הכתוב אומר, זה היום עשה השם, נגיד לנו לשמחה בו. אומר המדרש, איני יודע במה לשמוח, אם בקדוש ברוך הוא או ביום. זה היום עשה השם, נגיד לנו לשמחה בו, ביום, או זה היום עשה השם, נגיד לנו לשמחה בו, בהשם. בא שלמה הוא פרש, נגיד לנו לשמחה בך, בך בקדוש ברוך הוא. לכן לא נושא נשים במועד, כי אם תישא נשים במועד, תשמח באשתך, ואתה צריך לשמוח בקדוש ברוך הוא. הלכה פסוקה, שולחן ערוך, תפרש צדיק וב, נושאים נשים בפורים. למה בפורים מותר לשאת אישה, ולא אומרים ושמחת באדר, ולא לא, לא, לא באשתך? בפורים עצמו, לא רק בחודש אדר. בפורים עצמו מותר לשאת אישה. נתחיל. השמחה חשובה מאוד. היא בונה את האדם, היא מרוממת את האדם, הכל נכון. אבל השמחה היא לא מטרה. השמחה היא אמצעי. כשהשמחה נהיית למטרה, היא מסוכנת. הגמרא אומרת, שואלת במסכת שבת, סתירה בין שני פסוקים. פסוק אחד אומר, לשמחה מה זה עושה? אומרת הגמרא, כאן שמחה של מצווה זו שמחה חיובית, כאן שמחה שאינה של מצווה זו שמחה שלילית. השמחה היא לא מטרה בפני עצמה, השמחה היא אמצעי. אני מבקש לספר. מסופר שהרב חנוכנך מאלכסנדר הגיע לבית המדרש שלו, מצא בצד קבוצה של יהודים שיושבת, חוגגת, שותה, מזמזמת, ניגש אליהם. שאל, איזה יורץ היית היום? מה חוגגים כאן? אמרו לו, שום דבר. רוצים להיות בשמחה. רוצים להיות בשמחה, שותים, שרים. סופרי לך. אמר להם, בואו נספר לכם סיפור. סיפור נפלא. מעשה בבחור, בעל מידות טובות, מתמיד, למדן, ניקח כחתן על ידי אדם עמיד, הקציב לו נדוניה הגונה, 5 שנות מזונות על שולחנו. ישב, למד בהתמדה 5 שנים, התעלה, התעלה, התעלה. כעבור 5 שנים, אחותה נותנת לו שהזמן נגמר. צריך לעשות משהו עם עצמו. ייקח את הנדוניה, ישקיע באיזה עסק, יפרנס למשפחה. היה צר לאברך הזה לעזוב את עולמה של תורה. מה הוא יכול לעשות? הוא החליט למצוא כזו עבודה שתאפשר לו גם ללמוד. איזה עבודה יש כזו? יצא עבודה שהיא לא הכי מכובדת, אבל נשארה ביד עד הזמן פנוי. הוא יהיה לבעל הגולה, עגלון. בעל הגולה עוסק בלעלות את הנושאים לעגלה, את המטען, מסיע את הנושאים, יש לו דרך ארוכה ארוכה, הסוסים נושאים לבד, הוא יכול לחזור משניות בעל פה,
לעיין בסוגיה, עשה את זה. אבל אולי היה עגלון מיומן, היה אברך שנהיה לעגלון. אז הוא נקלע לכל מיני סיטואציות שעגלון מיומן לא היה נתקע אליהם. בין השאר, היה משאול ביער שהיה עובר מהעירה לעירה, כל העגלונים ידעו שבזמן הפשרת השלגים לא עוברים בשביל הזה, כי זה נהיה לביצה. השביל ירד לביקעה, הביקעה התמלאה במי גשמים שנפחה לביצה תובנית, מלכודת. היו מחפשים דרכים עוקפות, הוא נכנס, הסוסים נכנסו לתוך הביצה, משכו לכם את העגלה, הוא מדיר אותם קדימה, שיצאו מהביצה, רק מתחפרים בצור הביצה, הסוסים שקועים עד החזה בבוץ, העגלה שקועה אחריהם, כל הנוסעים מוצאים את עצמם צפים על אי בתוך ביצה, טוב, לא נעים. עובר שם אדם אחד, אומר, או, עוד טרף, מה זה? יש פה אחד, כפר סמוך יש שם, גוי אחד, איוון, הוא מתפרנס מלחלץ עגלות שנתקעות לכאן. צריך לקרוא לו, יש לו מנוף, מחלץ את העגלה מהמנוף, לוקח הרבה כסף, לוקח רובל שלם, וואו. אין ברירה, לך תקרא לו. טוב, בסדר. הולך, כעבור כמה דקות, מגיע עם האיוון הזה, סוחב איתו את המנוף, מנוף חצובה של שלושה קרשים, עם גלגלת, עם חבלים, צורק אליו את החבלים, אומר לו, תקשור את החבלים לארבע הקצוות של העגלה, מגלגל את הגלגלת, מרים את העגלה, את כל העגלה כולה על תכולתה, מסובב את המנוף, שם את העגלה על שפת הביצה, לא, אתה יכול להמשיך, תן לי את הרובל שלי. טוב, מגיע, מגיע. נותן לו את הרובל, עולה לו רעיון בראש. וכמה אתה מוכר לי את המנוף? לא מוכר את המנוף, זה הפרנסה שלי. מה? למה שהם קוראים לך את המנוף? 10 רובלים, אתה מוכר את המנוף? הוא נתק. לא, הוא אומר, לא מוכר אותו. פרנסה שלי. 20 רובלים. מתחיל, הוא יכול לעשות מנוף חדש ו3 רובלים. לא מוכר. אתה יודע מה? קח את הסוס שלי. תן לי את המנוף. זה כבר מדבר אל עיקר. אתה יודע מה? תן לי את הסוס שלך. קח את המנוף. יבנה מנוף חדש. אבל מה תעשה בלי סוס? זה תשאיר לי. טוב. מתיר את הסוס מהיצול, הגוי הזה לוקח את הסוס, נעלם איתו, הוא נשאר עם הנוסעים בעגלה ועם המנוף. לוקח את המנוף, ממיר אותו לפני העגלה, קושר את החבלים של המנוף, קושר ליצול, לעגלה, לוקח את המושכות, קושר לראש המנוף, מושך במושכות, מתיישב על המקום שלו, דיו, לא זז. דיו, לא זז. אם זה לא הולך בטובות, זה ילך ברעות. לוקח את השוט, מתחיל להצליף במנוף. מציף ימינה, מציף שמאלה, והמנוף לא זז. הוא עקשן. שואלים אותו הנושאים, מה אתה עושה? תגיד, תסביר לנו, מה אתה עושה? אני מנסה לאלף את המנוף, שימשוך את העגלה. המנוף עקשן, אתם רואים שהוא עקשן. עוד מעט, אני אאלף אותו. אנחנו לא מבינים, מתי מנוף מזיז עגלה? מופרך. רואים שלא למדתם בישיבות. ועל עוד דברים קל וחומר. ומה סוס? שלא יכול לחלץ עגלה מביצה. יכול להוליך את העגלה, מנוף שיכול לחלץ עגלה מביצה, לא כל שקל שיכול להוליך את העגלה. יש לו קל וחומר, מכוח הקל וחומר, הוא יאלף את המנוף, להוליך את העגלה. אמרו לו, תעזוב, אנחנו לא תמדי חכמים, לא יודעים קל וחומר, יודעים דבר אחד. מנוף מחלץ מהביצה, סוס מוליך את העגלה. אמר הרבי מאלכסנדר לחסידים האלו. אתם שותים כדי לרומם את מצב הרוח שלכם. אבל לרומם את מצב הרוח טוב,
לא, לא עושה כלום חוץ מלחלץ מייבוץ. אתם מדוכדכים, זה יחלץ לכם מייבוץ. אבל להוליך את העגלה, צריכים תורה ומצוות. לא די במצב רוח טוב. מצב הרוח הטוב, השמחה, היא רק אמצעי לחלץ מייבוץ, אבל היא לא המטרה. המטרה צריכה להיות אחר כך, התורה והמצוות. יש פתגם בסלונים, פתגם נפלא. הניגון הוא כמו פטיש, המילים הם כמו מסמר. מה אומר הפתגם הזה? לאדם יש תמונה לתלות על הקיר, איך הוא תולה אותה? שם מסמר, יש לו מסמר, שם אותו בקיר, הקיר לא קולט את המסמר, הקיר הוא אבן. מה הוא עושה? לוקח פטיש, מכה על המסמר, המסמר נכנס לקיר, הוא יכול לתלות את התמונה. מה יהיה אם הוא יוצא לוותר על המסמר? ישירות על ידי הפטיש. יקה בפטיש בקיר, מה יקרה? הקיר ישבר, לא יקרה כלום. כך, יש לאדם מילים, תורת השם תמימה משיבת נפש. יגיד זה 1,000 פעמים, זה לא עושה לו כלום. איך הוא יכול לגרום לזה שזה יעשה משהו? הלב לב אבן, נותן מילים שיעקוב במסמר ויכניס את המסמר לתוך הקיר. הפטיש, הניגון, מחדיר את המילים ללב. אבל אם אדם משתמש רק בניגון, בלי מילים, מה הוא יעשה לעצמו? הוא יעשה מצב רוח מסוים. מה יהיה עם מצב הרוח הזה? לאן זה יוביל? אבני נזר הביא גמרא. מסכת סוגה, דף מ"ח. בגמרא כתוב כך. היה מין אחד, כופר, שמו ססון. אמר ססון לרבי אבאו, אתם עתידים לעתיד לבוא להיות שואבי המים שלי. שנאמר, הושבתם מים בססון. לא שהוא מאמין בעולם הבא, אבל לשיטתכם, אתם תהיו שואבי המים שלי. אמר לו רבי אבאו, אם היה כתוב, הושבתם מים לססון, היית צודק, היינו שואבים עבורך מים. כתוב, הושבתם מים בססון. מה זה? נהפוך את האור שלך לחמת, נמלא בו מים. מה אומרת פה הגמרא? אומר המהרש"א שהוא פתח בליצנות, אז הוא ענה לו בליצנות. לא מסתבר, אומר השם שמואל, שהגמרא דיברה בליצנות, בלי שיהיה פה איזה מסר. הוא אומר שאבא שלו, אבני נזר, הסביר את דברי הגמרא. קוראים לגוי הזה, קוראים למין הזה, קוראים לו ססון. אמר המין הזה לרבי אבאו, האמת היא שאין שום הבדל בינינו לביניכם. כל האנושות כולה רוצה שמחה. אבל מה? השאלה איפה? אנחנו רוצים לשמח בעולם הזה. אתם רוצים לשמח בעולם הבא. אז לכן אתם מקריבים את העולם הזה כדי לשמח להגיע לעולם הבא בשלמות ולשמח בו. ולמעשה שנינו רוצים שמחה. אנחנו משיגים אותה פה, אתם משיגים אותה שם. מה ההבדל בינינו? אתם יודעים, אתם להיות שואבי מים לססון. שאבתם מים לססון, אתם עובדים למעשה את השמחה. אמר לו רבי אבאו, אתה טועה. השמחה, הססון, זה לא מטרה בפני עצמה. זה הכלי שבו אנחנו שואבים את המים. אין מים אל התורה, את הרוחניות. אבל זה לא המטרה, אלא זה האמצעי. טוב, אמצעי למה? אמצעי למצוות. השמחה שישמח האדם המצוות, כותב הרמב״ם, עבודה גדולה היא. כל המונה עצום משמחה זו, של שמחת המצווה, ראוי להיפרע ממנו. שנאמר, כל התורך הנורא הבא, תחת השולבה את השם אלוקיך, בשמחה ובטובביו מרוב כל. השמחה אמורה להביא לאהבת השם,
לקיום המצוות מתוך אהבה. אני מבקש להזכיר, בסוכות מקריבים המון קורבנות, חג ייחודי שמקריבים כל כך הרבה קורבנות, המספר של הפרים הוא 70, והוא הולך ויורד, מתחיל ב-13 פרים, מסיים ב-7 פרים, סך הכל 70 פרים. למה אומר רש"י, אומרת הגמרא, כנגד 70 אומות שכוחם הולך ומתמעט. הכבשים מקריבים 14 ליום, 14 ליום כפול 4 זה 98, כותב רש"י, לבטל את הכוח של 98 קללות שבמשנה תורה. מה השייכות של מיעוט כוח האומות בביטול התורכה הנוראה על ידי חג הסוכות? כי הרי כל התורכה באה וכל כוח האומות גובר על עם ישראל, תחת אשר לא עבד את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. מכיוון שחג הסוכות זה זמן שמחתנו. אז הוא גורם שנמעד את כוח האומות עלינו, ונבטל את 98 קללות. על ידי השמחה של מצווה שתהיה בחג הסוכות. תודה. ספר חרדים כותב שיש 8 תנאים לקיום המצוות. התנאי הרביעי הוא השמחה במצווה. שכל מצווה שהוא מקיים ידע שזה דורון שנשלח על ידי הקדוש ברוך הוא, וישמח בדורון ההוא. ולפי רוב השמחה יגדל שכרו. וכותב, כן גילה הרב החסיד המקובל, מורנו הרב רבי יצחק אשכנזי, הארי הקדוש, גילה ליסודו, שכל מה שהשיג, ואין לו מושג במה שהארי הקדוש השיג, כל מה שהשיג, שנפתחו לו שערי החוכמה ואור הקודש, בשכר שהיה שמח בעשיית כל מצווה, שמחה גדולה לאין תכלית. השמחה פותחת את כל שערי ההשגה. והסביר הארי הקדוש את הפסוק, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, יותר מכל כסף וזהב שבעולם, להיות שמחים במצווה. וכך הייתה השמחה שלו. מצאתי מציאה. פעמיים מזכיר בספר חרדים, בספרו, את השמחה הגדולה במצוות. פעם אחת בתנאים של המצוות, צריך לסכם את המצווה בשמחה. פעם שנייה הוא כותב את זה במצוות יישוב ארץ ישראל. והיה כי הביאך השם אל הארץ, אין והיה אלא לשון שמחה. כותב בספר החרדים, מכיוון שמצוות ארץ ישראל, יישוב ארץ ישראל היא מצווה, לדעת הרמב"ן. מכיוון שכך צריך לעשות אותה בשמחה. וכל אדם שזוכה להיות בארץ ישראל צריך להיות שמח. ומי שלא שמח, השם ירחם, ראוי להיפרע ממנו חלילה. אני מבקש לספר. רב יהודה לב קסטלניץ, זר הצדיק לברכה, היה מגדולי חסידי סלונים בטבריה. חסיד של בעל יסוד העבודה מסלונים, אחר כך שהדברי שמואל מסלונים. המשפחה המורחבת שלו נשארה בסלונים, הוא עלה במצוות הרבי, הוא עלה עם הבן הקטן שלו. היה שולח אליהם מכתב, פעם בחודש היה שירות מרכבות, מרכבת הדואר. היה שולח אליהם מכתב פעם בחודש, לשמור על קשרים. היה שולח מכתבים, מקבל מכתבים. יום אחד, העגלון אומר לו שמחר בבוקר הוא נוסע, כתב מכתב, שם אותו במעטפה, צירב את הכסף, הולך לעיקר המרכבות לפני התפילה, לשלוח. בא לעיקר המרכבות,
העגלון איננו. כנראה עסוק במשהו. צריך לחכות לעגלון. מחכה לעגלון. כיכר המרכבות זה מקום שאסור לערר שם בדברי תורה, מלא דומן של סוסים. מקום שהנפש היפה לא מתענגת בו. טוב. יושב, עומד, מחכה, מחכה, מחכה. הוא עוד לפני התפילה. איפה, מתי יכין את עצמו לתפילה, מתי הוא יתפלל. ואסור לערור בדברי תורה. ואז יש חודש חושב לעצמו. מה עושה יהודי כמוני פה? ואז הוא חושב לעצמו. אם היו נותנים לרבא שלי, בשלונים, 20 דקות להיות פה בכיכר המרכבות, כמה הוא היה שמח. לדעות לבוא לכיכר המרכבות, לנשום את אוויר ארץ ישראל, בכיכר המרכבות. אז אני עצוב? צריך לדעת להעריך את הזכות שלא הייתה לאבותינו, של יישוב ארץ ישראל. טוב. באורחות צדיקים כתוב ששכר המקיים את המצווה בשמחה גדול 1,000 ידות, פי 1,000, ממי שמקיים אותה שלא בשמחה. אמר הסבא מקלם שלא כתוב כמה שמחה. משמע כך. אדם עצוב מקבל שכר על המצווה. שכר מועט. אדם שמח קצת, מקיים בפי 1,000. אדם שמח עוד יותר, מקבל פי מיליון. אם הוא שמח עוד יותר, מקבל פי מיליארד. אם הוא שמח עוד יותר, זה 1,000 מיליארד. כל רמה של שמחה מכפילה את השכר פי 1,000. לא זו בלבד שמרבה את השכר, מגדל את השכר. בליקוטי מוהר"ן כתוב, שורש נקודת כל המצוות היא השמחה. כל מצווה יש לה את האפיון שלה. השורש, מה שמשותף לכולם, זה השמחה. למה? מצווה, יש לה שני ביאורים. ביאור אחד מלשון ציווי. ביאור שני מלשון צוותא. האדם נהיה מחובר למלך. המלך ציווה על המצווה, האדם נהיה מחובר לו. מצווה היא צוותא, לימוד תורה הוא צוותא, קודש בריך הוא ראית וישראל חד. אם אדם מתחבר למלך, הוא אמור להיות בשמחה. ואם לא יש עליו טענה, בספר נחמיה כתוב, ויאמר לי המלך, מדוע פניך רעים ואתה אינך חולה? אין זה כי אם רוע לב, והירה הרבה מאוד. שמעתי את הדברים, פחדתי, כי הוא מסוגל להרוג אותי. למה אתה לא שמח כשאתה משרת אותי? אם אני אמור להיות שמח כשאני משרת מלך בשר ודם, כמה אני צריך להיות שמח כשאני משרת את מלך מלכי המלכים? אז אני מבקש לספר, סיפור אולי ידוע, המקור שלו נאמן, סיפר אותו היטב פנים, הנכד של הישמח מוישה מאויהל, כתב תהילה למשה על הסבא שלו, כתב את הסיפור הבא. לישמח מוישה היה חתן, אריה דבי אילאי, הרב של וישניצה, אחד מגדולי הדור, החתן הזה היה חסיד, חסיד לובלין, נסע אל הרב מלובלין, הוא לא הספק בזה, הוא רוצה למשוך גם את החותן שלו ללובלין. החותן שלו לא היה שום עניין, זה היה חסר לו. תורה ועבודה, מילות חסדים. אומר החתן לחותן שלו, שוורלין, תגיד לי, אתה מושלם? שאלה ישירה מאוד. לא, הוא אומר לו, מושלם אני לא. אבל בוא תצא ללובלין, תהיה מושלם יותר. אפשר לעמוד מול טענה כזאת? איך יש נוסע ללובלין לראות אם שם הוא יהיה מושלם יותר או לא. נסע ללובלין. נסע ללובלין, התקבל בכבוד גדול,
הרכש, המאויל, הוא התפעל מלובלין לאין שיעור. השמחה בלובלין, התפילה בלובלין, הדברי חיים מספר שבלובלין כשהתפללו, הקירות רעדו. ההשגות בלובלין, רוח הקודש הוא רע בלובלין, אין מילים. טוב, חזר הביתה, והחליט שלשם הוא לא חוזר. למה? כי מקום שוברים שם על דין בשולחן ארוך, זה לא בשבילו. איזה דין עוברים בשולחן ארוך? הלכה מפורשת. כתוב בשולחן ארוך, שראוי לכל ירי שמיים להיות ירי ומצטער על החורבן. בלובלין הוא לא רע שמצטערים על החורבן, רק שמחה. אם עוברים על דין בשולחן ארוך, זה לא בשבילו. אבל הוא התגעגע. התלבט, לחזור, לא לחזור, לחזור, לא לחזור. בסוף הוא החליט. יש גמרא, מסרת יום הדף, המתחת עמוד ב', הבא להיטהר מסייעין אותו. מי מסייע אותו? קדוש ברוך הוא לכאורה. מסייע צריך להיות כתוב, הבא להיטהר, הקדוש ברוך הוא מסייעו. מה זה מסייעין אותו? מסייעין אותו, שהקדוש ברוך הוא שולח לו אנשים שיסייעו לו. אז הוא החליט, הוא חוזר ללובלין. אם הקדוש ברוך הוא ישלח לו מישהו שיסביר לו את ההנהגה בלובלין, למה רק שמחים ולא מצטעים על החורבן, אז הוא יישאר שם, יישאר, יהיה מקושר לשם, אם לא, אז לא. קם וחזר ללובלין. החוזר מלובלין רואה אותו, או הרב של לואיל חזר, אומר לו החוזר מלובלין כך, הרב של לואיל בטח התפלא, למה הוא ראה פה רק שמחה? לא ראה פה שמתעצים על החורבן. אז אני רוצה לספר לו סיפור ששמעתי מפי הרבא שלי, הרבא רשמקי מניקלשבורג. שמע סיפור. מעשה באדם עשיר מופלג, באמת עשיר מופלג, אבל חכם שאין כדוגמתו. בעל אופקים רחבים, התעניין בדברים, חכם מופלג. טוב, במסחר שלו הוא מצא לעצמו חברים, בדברי החוכמה הוא לא מצא מי שיכול, מי שבר שיח. ניסה לדבר עם אנשים, הם לא ברמה שלו. חי בבדידות. הוא שמע שהמלך במדינה הסמוכה חכם עצום. החליט שכדאי לבדוק את הנושא, לראות אולי, אולי תהיה לו שיחה משותפת. לקח צורך כסף בידו, עבר את הגבול, הכסף פתח לו את כל השערים, עומד לפני המלך. מה אתה רוצה לשאול אותו המלך? אני רוצה לשאול שאלה, הוא אמר. שאל שאלה. שאל שאלה בחוכמה, המלך ענה לו, התווכחו, בעל אופקים רחבים, יש מי לדבר. עברו מנושא לנושא, יומיים הם לא נפרדו. כעבור יומיים אומר לו המלך, תשמע, לי יש מדינה לנהל, ואחר כנראה גם יש עסקים לעשות. בוא נחליט, פעם בחצי שנה תבוא, אני מפנה לך יומיים. טוב, יש עוד תשמע לחיות חצי שנה. חזר למדינה שלו, המשיך את העסקים, כעבור חצי שנה הגיע שוב אל המלך, בילה יומיים נהדרים, לחצי השנה הבאה יש לו חומר לחשוב עליו. טוב, כך עבר מחצי שנה לחצי שנה, יום אחד הגיעה ידיעה נוראה, פרץ מרד במדינה הסמוכה. שר הביטחון חתר תחת המלך, ארגן את הצבא, עלה לירה מלוכה, הארמון עלה באש, גורל המלך לא ידוע. אולי הוא נשרף, אולי הוא במעצר, אולי הוא מת, אולי הוא נמלט, לא יודע. יצטער לשמוע, בראש ובראש שלו, בגלל שחסר לו החבר. יום אחד דופקים אצלו בדלת, פותח את הדלת, המלך. מאובק, בגדי בגדים מאוהים, מזוודה ביד. מה אתה עושה פה? אתה נכיסי הביתה? ודאי, נכיסו הביתה. הריץ אותו לחדר האמבטיה, נתן לו בגדים חדשים,
עד שהוא מתרחץ, צריך לפניו שולחן, ישב לשולחן עם המלך, המלך התחיל לספר לו כל מה שקרה, המלך סיפר לו, תשמע, אני הרי לא טיפש, ידעתי שמתבשל משהו, הכנתי את עצמי לקראת מה שמתבשל פה, תכננתי לעצמי את תוכנית המילוט, ברגע שפרצה ההפיכה, לקחתי את מזוודת המסמכים, היא אצלי, הכנתי כל מיני מחבואים של כסף, לארגן אמצעים להפיכה הבאה, אני מחפש מקום שתהיה המפקדה שלי לארגן את הפיכת הנגד במדינה. האם אתה מוכן שאני אשאר כאן וזאת תהיה המפקדה שלי? אין לי עושר יותר גדול. טוב, הוא אומר, אני אשאר כאן, תכין לי חדר שינה, תכין לי שולחן כתיבה, אני אשאר כאן. במקום יומיים בחצי שנה, יש את המלך כל הזמן. כל הזמן הפנוי של המלך, יכול לדבר איתו, יכול לשוחח איתו, יכול להתענג ממנו. כעת אני שואל, אומר החוזה מלובלין, בשם הרבי רשמי כמניג ושבו, האדם הזה, המערך של המלך, עצוב או שמח? הוא עצוב בגלל שכך הוא פוגש את המלך, אבל הוא שמח בגלל שהמלך אצלו. אז אני אגיד לך, כשבית המקדש קיים, היינו עולים לרגל, היינו נפגשים עם המלך. בית המקדש חרב, גלינו מארצנו, אבל כל מקום שגלו ישראל, שכינה עמהם, המלך איתנו. המלך איתנו, ואנחנו מארגנים לו את הפיכת הנגד, מקיים מצווה, מקיים מצוות, לומדים תורה. ואמיר את השם, בגלל הפעילות שלנו, המלך יחזור למקומו. אבל לעד אתה המלך איתנו, שנהיה שמחים ועצובים. למה אני אומר לך את זה? בגלל שכתוב שבא להתאר מסייעין אותו. מי מסייע אותו? קדוש ברוך הוא שולח לו מסייעין. אז מצאתי לנכון להשקיט את התמיהה שלך ולהסביר את עצמי למה אנחנו שמחים פה ולא עצורים. מכל מקום אנחנו רואים שהשמחה נותנת עוז ואת העצומות, וקבלה בידינו שאי אפשר להשיג שמחה אלא באמצעים חיצוניים. לא אי אפשר, קשה להשיג שמחה שלא באמצעים חיצוניים. יש את תורת השם תמימה, משיבת נפש וכל השם ישרים מסמכי לב, יש. אבל ככלות הכל, בחג הסוכות, נאמרנו שאין שמחה אלא בבשר, ואין שמחה אלא ביין. ואישה במה משמחה? בבגדים, בגדי צבעונים. אז אמצעים חיצוניים. למנחם ברסלב כותב שמשמע שאי אפשר להגיע לשמחה אלא ידי מילה דשטוטה, להשתתות, מספר בדיחות. רב היה מספר בדיחה לפני הלימוד שיהיה בת רבנן, יוכל להתחיל בלימוד. אבל ככלות הכל, השמחה היא לא המתנה, היא האמצעי. יש את המשל הידוע של הבעל שם טוב, משל נפלא, יסביר לנו את מה שאנחנו אומרים. הבעל שם טוב סיפר מעשה בבן מלך, שהלך לבדוק את המצב של הביצורים, אם הצבא מוכן בגבול, שלא יקרה לו חלילה מה שקרה בשמחת תורה. הלך לבדוק את המוכנות של הצבא, מצא ליקויים, ציין אותם. בינתיים הביקור של בן המלך נודע למלך מהמדינה הסמוכה, שהמצב מלחמה עם המדינה הזו, ארגן פשיטה של חיל קומנדו, לקחו את בן המלך בשבי. זה הסתירה עבור המלך. מכיוון שידע שהמלך לא יחסוך שום מאמץ לחלץ את הבן שלו,
הוא החליט שהוא ימנע את החילוץ. איך הוא ימנע את החילוץ? הוא הגיע לבן המלך למדבר שממה. היה שם יישוב מבודד, כל אחד הכיר שם את כולם. מינה שם שוטרי חרש שיהיו שם עם הבן שיפתחו על הרעים. ונתן להם הוראה, אם תראו איזו התנהגות חריגה מצד בן המלך, או שתראו שבאים אנשים זרים למקום, תדעו שכנראה אלו שליחים של המלך מהמדינה הסמוכה, המקום של הבן שלו התגלה לו, נעביר אותו למקום אחר. מיד נחלט אותו, שלא ימצאו אותו. טוב, בן המלך יודע את זה, ונהיה לו רע לנשמה. על מתי הוא צפוי להיות כאן. יום אחד הוא הולך ברחוב, נתקל בו איזה שיקור אחד, מבקש סליחה וממשיך בדרך. הוא מרגיש בן המלך שנתקל לו משהו לתוך היד. מספיק פיקח שלא לעמוד, לפתוח את הפתקה, ממשיך ללכת כרגלו, בטח מסתכלים עליו, צופים עליו, מצלמים אותו, עושה סיבוב, מגיע אליו הביתה, מגיף את התריסים, פותח את המנורה, פותח את הפתק, מכיר את צו ידו של אביו. אל תדאג, אנחנו עומדים לחלץ אותך מפה. אבי פשוט פחד, הוא ארגן מבצע חילוץ, ארגן, מצא את הבן שלו. רק הוא פחד שעד שיחלצו אותו, הבן ייכנס לדכדוך ואי אפשר יהיה להוציא אותו משם, תדע לך שהחילוץ שלך קרוב. שלח מישהו להודיע לו שהחילוץ קרוב. רוצה בן המלך לרקוד. החילוץ קרוב, אבל אם יראו שהוא רוקד, הוא ידע, תכף יבינו שקיבל הודעה מהבית, יחלצו אותו מכאן וישים אותו במקום אחר, אבל יצטרך לחדש את כל הממסיסים שלו מהתחלה. מה הוא עשה? עלה לפונדק. הזמין קושי חר. כולם מבינים שהוא בדכדוך, צריך להתעודד קצת. ואז בפרט של הנדיבות הוא אומר, תנו שחר לכל המסובים כאן, אחרי שבוני. נו, נותנים לכל אחד קושי חר, שותים, מברכים אותו. עוד סיבוב. מוזגים לו עוד קוס, מוזגים לכולם עוד קוס, כולם נהיים בהיי, קמים לרקוד. רוצים למשוך אותו לתוך הריקוד, תעזבו אותי, תעזבו אותי. לא, לא, נושכים אותו לתוך הריקוד בכוח. והוא רוקד יחד איתם. כל מי שרואה אותו מבין שמפקח את העצב שלו בשיחה. אומר הבא השם טוב, איזה הבדל יש בין הריקוד שלו לריקוד שלהם? הם רוקדים בגלל שהם שיקורים. הוא רוקד בגלל שהוא קיבל מכתב מהאבא. מה הנמשל? למה יש בשבת מצווה של עונג? עונג שבת. לענג וסלטים, ברבורים, סלב ודגים. מה העניין? פשוט רוצים שהנשמה תשמח, הנשמה רוצה לשמח, אבל הגוף לא נותן לה. מה היא עושה? היא מענגת את הגוף, שהגוף ירקוד, ואז גם הנשמה תוכל לרקוד. אבל איזה הבדל יש? הגוף רוקד בברבורים, סלב ודגים. והנשמה רוקד בזמירות השבת. בקרבה לקדוש ברוך הוא. אז רואים שצריכים את את הצ'ופר הזה לגוף, כדי להניח לנשמה לרקוד. טוב, נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו, כדי להגיע לתשובה. השמחה חשובה מאוד, אבל היא רק אמצעי ולא מטרה. המטרה היא להתקרב לקדוש ברוך הוא, לשמוח בקדוש ברוך הוא. ושמחת בחגיך, נגיד על מצווך הבך. ולכן אין עושים נשים במועד. כי אם תישא אישה, תשמח באישה ולא בקדוש ברוך הוא. השמחה תהיה שמחה כשלעצמה, ולא שמחה לתכליתה, לכן זה נסר לנו לשאת נשים במועד. שמחת פורים, ושמחת כל חודש אדם, היא שמחה שהיא לא כאמצעי, היא המטרה. המטרה היא לשמוח גם בלי שום השלכות. למה המטרה לשמוח? אני מבקש לצטט שני פסוקים. פסוק אחד, כאשר הוא אמר לבני ישראל, לבקש רשות ממלך אדום לעבור בגבולו. ואמר להם,
אוכל תשברו מאיתם בכסף ואכלתם, ומים תיקחו מהם בכסף ושתיתם. למה? הרי היה להם אוכל בלי סוף, היה להם הריסלה, והיה להם, ירד להם מן מן השמיים, הם היו צריכים. היה להם את הבאר מרים שהלכה יחד איתם. אומר הפסוק, כי השם אלוקיך ברכך בכל מעשה ידיך, ידע לך את המדבר הגדול הזה, זה 40 שנה השם אלוקיך עמך, לא חסרת הדבר. אז מה? כותב רש"י, לפיכך לא תכפו את טובתו, להראות כאילו אתם עניים, אלא הראו את עצמכם עשירים. יש לנו מספיק כסף, כדי שבנוסף למן, יהיה לנו גם את המצרכים שאתם נותנים לנו. בנוסף למאה הבאר, נקנה מאיתכם כסף. כסף זה לא בעיה אצלנו, יש לנו בלי סוף. מה כתוב כאן? שהם לא היו מרים את עצמם עשירים, הם היו מרים את עצמם עניים. זה הכפיות טובה לקדוש ברוך הוא. מה כתוב כאן? אדם נותן לחבר שלו מתנה. מה הוא היה מצפה? אם קניתי לחבר שלי מכונת קפה, זה מתנה? מה אני מצפה? שהוא שותה קפה? שהוא ישתמש בזה? שהוא יראה שזה כדאי לו? הוא אוהב אספרסו. חלק מהכרת הטוב זה לשמוח בטובה. אומר הכתוב בהבאת ביקורים, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך לביתך. לשמוח בטובה. לומדת הגמרא בגזירה שווה, טוב טוב, שביקורים צריכים שירה. יש לי ביקורים, אני מביא אותם לקדוש ברוך הוא, הגעתי היום לשם אלוקיך שאיני כפוי טובה, תשיר, תראה שאתה שמח. אז יש לי שאלה, מה קיבלנו בפורים? מה קיבלנו בפורים? את החיים. נגדר לנו הרי להשמיד, להרוג ולאבד. במתנה, תראה שאתה שמח בחיים. תראה שזה יקר לך המתנה. תשמח, החיים יפים. אז כאן זה לא שמחה בתור אמצעי להגיע להכרת הקדוש ברוך הוא, לקיום מצוות יותר נעלה. פה זה הכרת הטוב במתנה שקיבלנו, מתנת החיים, לדעת לשמוח במה שקיבלנו. תודה.